اليوم زي الولاد شل بعلى بشلوم زي يوم قدول بشمايم لو غينو احد شي حزام يا شمايم لوت ما وليخ شما אבל כשרואים איך שהצדיקים שלטו ביצרם בעולם הזה, בוודאי התגברו על כל סוגים של תאוות ושמו עליהם שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, מי יכול לעמוד בפני הפיתויים של היצר הרע של שמירת העיניים? מי יכול לעמוד בפיתויים של חמדת הלב, של לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה בערך עד שקר? מי יכול לעמוד בזה? היצר הרע הוא כל כך חזק, מי יכול לעמוד מול הגאווה? מי יכול לעמוד מול האני, האני, שאדם חושב רק על עצמו? וחשבתי רבותיי, זה הסיבה למה חודש אלול הוא חודש שמפחיד, חודש שכאשר הגדולים היו שומעים את המילה אלול כבר היו מפחדים, רק אלול עצמו מפחיד. ראיתי בספרים שמסבירים למה זה מפחיד, מכיוון שהם לא יודעים אם באמת התכוננו טוב או לא. איך הייתה התשובה שלהם? זה הפחד של אלול. אבל פשוט חשבתי, הפחד של אלול והמשמעות של אלול זה תיקון האני. כי אלול זה אני לדודי ודודי לי. זה תיקון של האני. שאדם תמיד חושב רק על עצמו, על עצמו ועל עצמו ועוד פעם על עצמו. אומר החפץ חיים, אם האדם יבין מה זה אני השם, אז כבר יודע, יבין שהוא אפס. רק אם הוא יודע מה זה המשמעות של אני השם, רגע שאדם יבין מה זה אני השם, אז כבר האדם יפחד. רבותיי, אדם שהוא ענב, אז הוא כבר מבטל את האני, את האני, את האני, הוא מבטל אותו. אז מה נשאר? הוא רק לדודי, אני לדודי. ואחר כך כמובן, הקדוש ברוך הוא שרואה אדם שמבטל עצמו, אז ודאי ודודי לי, הקדוש ברוך הוא איתו. רבותיי, רואים את פרשת שופטים, מה שכתוב שם, שום תשים עליך מלך, פרשת מלכים, ושמע התורה מזכירה, ולא ירום לבבו. רבותיי, זה סתירה. בצד אחד, התורה שואלת, דורשת, שום תשים עליך מלך. אנחנו יודעים, אני, בלי הרע, אני אספר לכם, כשפגשתי את מלך מרוקו, אחד מהפעמים, לפני שפגשתי אותו, אז באו אצלי אנשי הפרוטוקול. זאת אומרת, לומר לי, אתה יודע, פה אתה לא לוחץ ידיים של בן אדם, פה אתה לוחץ ידיים של מלך, וזה לא שאתה תתן לו את הידיים שלך, הוא שיקדים לך את הידיים שלו. המלך, אם הוא לא רוצה לתת לך את הידיים שלו, אז אתה לא תתן לו את הידיים שלך. זה ככה. ומי שהמלך חפץ בקרו, הוא ייתן לו את הידיים ואתה, ואני שומע. ואמר לי, כשאתה נכנס לאולם, נזהר, הוא נכנס ראשון, אתה נכנס אחריו. ועוד פעם מזכיר לי את זה. הבנתם? כן, הוא נכנס ראשון ואתה נכנס אחריו. טוב, ואחר כך אמרתי לו, זהו. אחר כך, הכל תלוי בו, אם הוא רוצה לדבר איתך, תדבר איתו, לא רוצה לדבר איתך, אל תדבר איתו. אחר כך אתם הולכים להיכל, כמובן
אתה הוא שפותח את ההיכל, ואחר כך, אם הוא יעשה לך בראש שלו, שאתה יכול לברך, אז תברך. טוב, אמרתי, זה פרוטוקול, חזרתי עליו, חזרתי עליו, חזרתי עליו, ואחר כך אמרתי לעצמי, האם ככה אנחנו עושים לי הקדוש ברוך הוא? על אברהם קבינו כתוב שאברהם היה הולך לפני השם. קדוש ברוך הוא. נכון, כשאנחנו רחוקים, אז השם הולך לפניהם. אבל כשאתה כבר, כשאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, אתה מקדים, אתה הולך, כמו אברהם שהיה הולך לפני השם, היה הולך. וזה הקדוש ברוך הוא שמח מזה. מה, אני אתן למלך שיתנה לי הילדים שלו? למה ככה הקדוש ברוך הוא עושה איתנו? להפך, אני לדודי, אני בשביל הקדוש ברוך הוא. אני הראשון שצריך לתת לו את הילדים שלי. וזה, אני אומר, אלו שאני אכנע. למה שהוא ייתן לי את הילדים שלו? אני אתן לו. התחלתי, אבל אחכה אמרתי, אבל זה לא הפרוטוקול. אמרתי לעצמי, אני עושה את הפרוטוקול שהיהודי עושה. המלך הגיע, אני הייתי הראשון לתת לו את הידיים. והתחלתי לדבר איתו. הוא שמח. אחר כך אני הייתי הראשון להיכנס. הוא היה אחריי. והוא שמח. הייתי לדבר איתו. אחר כך עשיתי כמו פתוח הבית שלי. והבן אדם של הפרוטוקול מסתכל עליי, עושה ככה. הוא לא הבין. אבל רבותיי, רק יהודי שיש לו קשר עם הקדוש ברוך הוא יבין. אבל אנחנו באים אצל הקדוש ברוך הוא, איך מדברים איתו? ברוך אתה השם. אומרים לו אתה, לא אומרים לו כבודו, לא אומרים לו כתר, לא אומרים לו בלשון שלישית. אתה, ברוך אתה השם. נותנים את היד, מקדים הם הכל. זריזים מקדים למצוות. רבותיי, זה אני לדודי. אני לדודי שאני צריך להקדים את כל העצמיות שלי לקדוש ברוך הוא. זה החודש אלול. חודש אלול זה חודש ההכנה. חודש שבו מתכוננים. הכנה. יש חתונה, מתכוננים לחתונה. ליום הדין, מתכוננים. אז לכאורה רבותיי, אם אנחנו מתכוננים ליום הדין, אז בשביל מה אנחנו מפחדים עכשיו? בסדר, אז נפחד בראש השנה. לא. בראש השנה וביום שמחת רב מועדיכם, אז במקום לפחד בראש השנה, אנחנו כל מפחדים בחודש אלול. אלא רבותיי, הפחד של חודש אלול זה לא על ההכנה, זה על איך הייתי כל השנה עם הקדוש ברוך הוא. איך היה אני ביני לבין הקדוש ברוך כל השנה. ורבותיי, אספר לכם סיפור של שעלה מאחר אנחנו מדברים היום על הבא עליו השלום, ואני אספר לכם סיפור. סיפורים היום שומעים סיפורים בחייו, אבל גם סיפורים החיים אותו אנחנו שומעים הרבה סיפורים. יש כאן כמה שסיפרו לי סיפורים מבהילים. בוא אני אספר לכם סיפור שסיפרה לי אחותי. חנאי גרה בניו יורק. אחותי סיפרה לי, כפי שבועיים, סיפרה לי שהייתה לה איזה שכנה, חברה שלה, משפחת אבו חצרה, אבל לא משפחת הצדיק, אבו חצרה מסווירה. יש בעיר שלי היו משפחות שקוראים להם אבו חצרה. אבו חצרה היו קוראים להם, לא אבו, אבי. על כל פנים, האישה הזאת עשו שידוך לבת שלה עם אדם עשיר. ואין לה כסף. אז החתונה עולה 300 אלף דולר, חצי חצי. חצי חצי, אין לה אפילו 5 אלף דולר, אין לה. לא יודע מה לעשות. לא יודע מה לעשות. אני אומר לה, אחותי, לבטל את השידוך הזה, חבל, שידוך, לא מוצאים אנשים חשובים, עשירים, אבל מה, לא יודעת. אבל לבסוף זה יתבטל, כי אין לי הכסף. טוב, אחותי אמרה לה, תשמעי, יש מזמור אחד, אחותי לא רבנית, אישה פשוטה, אבל כמו
גדלנו עם אמונה בצדיקים. אמרת, שמעתי, הבא עליו השלום תמיד היה אומר, תפילה לי משה איש האלוקים, תפילה לי משה, משה איש היה ענב, היה בטל, התפילה שלו היא מועילה, תגיד אותה 40 יום. למדתי, אבא היה אומר, שמשה רבינו היה בשמיים 40 יום, הפעם הראשונה, 40 יום, הפעם שנייה, 40 יום, הפעם השלישית. ומשה רבינו עליו השלום, ידוע שהוא מתפלל תמיד על, על עם ישראל, והוא שנתנו את התורה. רבותיי, אין לכם אף השגה, המזמור הזה, הסגולות שיש בו. אני שמעתי הרבה מאבא, כי תמיד היה חוזר על זה כמה מאות פעמים בשבוע, תפילה למשה. אין לכם השגה, כי בתפילה למשה ישמע כל התורה. כשאתה אומר משה, זה תורה. כשאתה אומר משה, זה אין לך דור שאין בו משה רבינו. כשאתה אומר משה, זה עמוד סרטון של עם ישראל. כשאתה אומר משה, זה הכל. זה הכל. כשאתה אומר משה, זה גם משיח. וכשאתה אומר משה, החזן אומרים שהגאולה הגביעית תהיה רק בזכות, בזכות משה רבינו. אז משה רבינו ישבו הכל. אז אפילו כך השם שלו, הוא אומר בעל התורים, משה זה אותיות השם. השם. זה פלא פלאים. משה, אותיות, כך אומר בעל התורים. זאת אומרת, רק השם שלו הוא סגולה. יש הרבה שמות שהיא סגולה, אבל השם של משה ישבו הכל. ישבו תורה, ישבו פרנסה, ישבו מן, ישבו הכל, הכל, הכל. אז אחותי אמרה, תגידי 40 יום את התפילה של משה. אמרה, אבל אני לא יודע איך לדבר עברית. אז אמרה לו, תשמעי, יש סידורים בצרפתית, בלועזית, העיקר הוא, תעשי את המזמור הזה 40 יום. ומה יכול להיות? זה הבעיה. מה יכול להיות? זה תלוי באמונה של האדם. זה השאלה שתמיד האדם שואל. מה יכול להיות? נו, מה יהיה? תלוי בכם. מה יהיה? תלוי באדם. אחד אתמול, כשהייתי לבית העלמין, אתמול או אתמול, הוא בנתניה, לא יודע איפה זה היה. אבל אם אתפלל, מה יועיל? הסתכלתי עליו, אמרתי לו, האם אתה בכלל מתפלל? אמר לי, כן. אז שאלת את השאלה הזאת פעם, רק עכשיו אתה שואל, אם אתפלל, מה יועיל? אמר לי, מה זה יועיל? אמרתי לו, תתפלל, מנירי. ראשית כל תתפלל. מה יועיל? תתפלל. אבל אז אני מתפלל. אבל מה מועיל? שמעתי משם הבעל שם טוב, תשמעו טוב את זה. זה, אף פעם לא שמעתי את זה. כשהייתי בניו יורק, רבי אלחדד, הוא אמר לי שמשם הבעל שם טוב, הוא אמר לי, רבי דוד, יש לי שאלה, אין לי תשובה. אמרתי לו, מה? אמר לי, אדם שהוא מתפלל, שיזהר, שלא יגיד אחר כך התפללתי טוב. אמרתי לו, למה? אמר לי, הבעל שם טוב, הוא אומר, אדם שמתגאה בתפילה שלו, היא לא עולה לשמיים. עד שלא צריך להיות בביטול. אמרתי לו, כן? בביטול. כן. אז הוא שאל אותי, אז אני לא מבין. מה, זה לא טוב להגיד התפללתי טוב? מה? הרב עזריאל, תגיד לי. התפללתי טוב, מה הבעיה? ברוך השם, הגשתי את התפילה, לא איזה גאווה. רציתי לחשוב, אמרתי, אתה צודק, אני אף פעם לא שמעתי את זה. אתה בטוח שהבעל שם טוב אומר את זה? אמר לי, כן, אני אשלח לכם את זה. הוא באמת, אמנתי לו, אמרתי לו, מתי אני מאמין לך? והתחלתי לחשוב, ואמרתי, כמה הוא צודק. למה? וזה באמת הוא צודק. כי ביום כיפור, אחרי שאנחנו סיימנו את התענית, ויעבור,
כי ביום הזה יחפה עליכם, לתאר אתכם כל אחת לפני השבטה, אחרי כל התפילות של כל היום, מגיעים לנעילה, כן, נורא, עלי, אלה, כולם צוחקים, כולם צוחקים בתפילות. ובסוף, מסיימים, מתחילים את הערבית, כן או לא? איך מתחילים? לא רחם לך פעבון. מה, איזה רחום? איזה עבון? עכשיו, זהו, גמרנו. התפללנו, הקשור סלח לנו. מה איזה, איזה ביור רחם לך פעבון? אולי שאיר, השאיר שאמין לך, אני ביור כהן. עכשיו סיימנו, עכשיו, היינו כמו מלאכים. אלא מה? אחרי התפילה, כחד אומר, התפללתי טוב. זה גאווה. אף אחד לא יכול להגיד שאין בו משהו של גאווה. אולי זה גאווה, התפללתי טוב, אז מיד לכם, מיד אחרי תפילה של יום כיפור, אומרים והוא רחם לך פעבון. רבותיי, היצרה הוא תופס, הוא דבוק באני. אני. האני הזה הוא רק, רק האדם. אך, כשהולכים בבית עלמין וקוברים מישהו, אז רואים מה זה האני. רואים מה זה האני. רואים מה זה האני. אני, תראי פה אתה. אז על כל פנים, רבותיי, לאותו בן אדם, אמרתי, שמע, נדבר אחר כך על, על התפילה. אתה מגיש אותה, אמרתי לו, לבסוף, עדיף שלא תגיש אותה, מאז שתגיש שאתה מתפלל ויש לך גאווה. רק תתפלל ותשתוק. רבותיי, האישה הזאת אמרה 40 יום את התפילה למשה. אחרי 40 יום התקשרה לאחותי, חנה, אמרה לה, חנה, ברוך השם סיימתי היום את ה-40 יום. אז מה עושים? אמרה לה, אחותי, מה עושים? מה עושים? אין מה לעשות, אבל מה עושים? מה עושים? אחותי לא יודעת מה להגיד לה. עכשיו, ביטחון בהקדוש ברוך הוא. אין מה עושים. אתה הולך יצא לשופט. שמע את הטענות שלך. אז מה אתה אומר לו? נו, מה? חכה. אין פה מה עושים. חכה מני. אז אחותי אמרה לה, תשמעי. התפללת? עכשיו, זה הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. תלוי איך התפללת. רבותיי, בערב עוד פעם מתקשרת לאחותי. אחותי סיפרה לי שהיא פחדה לענות לה. פחדה. אמרה, מה אני אגיד לה? עוד פעם עכשיו היא תלחץ אותי, מה עשיתי? למה אמרתי לה סגולה הזאת? סגולה שעכשיו אני אשלם עליה בטלפונים כל הזמן. ובסוף היא ענתה. אמרה לי אחותי, חנה, את עומדת או יושבת? אמרה, הכל בסדר? לא, תגידי לי, את עומדת או יושבת? אני עומדת. שמעתי כושלך, אני עומדת. אני במתח, אני ברעד, מה יש? אז תשבי. בסדר, אני יושבת. זכיתי ב$100,000. אחותי צעקה. איך? איך? סתם. הלכתי לקנות לחם. נכנסתי לחנות. קנתי הגרלה שמוחקים בה, מוחקים את האישה מאיזה מקום שמחיקה, או את זוכה, או את מפסידה, ואיש אחד מתוך מיליון שזוכה ב$100,000. אני הייתי אחת מתוך מיליון שזכיתי ב$100,000. אחותי שמחה אמרה לי, ולעוד, אלא שהחתן של הבת שלי התקשר היום, ואמר לבת שלי, אבא מתחשב במצב והוא מוריד $50,000. אז זאת אומרת שאתם תביאו רק $100,000. רבותיי, אל תגידו לי שאין פה סייעתא דשמיא. אל תגידו. כאן רבותיי, זה העניין של ביטול האני. כשהאדם מבטל את האני, נשאר רק אני השם. נשאר רק אני השם. ברגע שהאדם מבטל את האני, היי סוף כל סוף רבותיי, כלום לא שלנו, כלום, אין לנו כלום. אז על מה יש להתגאות, על מה יש
זה רבותיי, זה הפחד של הצדיקים הגדולים מאלול. שאלול, אומרים עליו, האלול זה ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. סוף תיבות 40. 40 זה התורה. איך הייתה התורה שלי כל השנה? איך האני ביני לבין הקדוש ברוך הוא היה כל השנה? איך? ועכשיו, פעם, רק עכשיו אני בא אצל הקדוש ברוך הוא. תאמינו לרבותיי, שזה דבר שהוא מפחיד. אתם מכירים כולכם, הסיפור של רבן יוחנן בן זכאי, עליו השלום. שרבן יוחנן בן זכאי, כשיצא מירושלים ללכת אצל אספסיאנוס, אמר לו שלום עליך, מלך, המלך. אמר לו, אתה חייב מיתה. אמר לו, למה? אמר לו, כי קראת לי מלך, ואני לא מלך. אז אמר לו, שמע, אתה חייב להיות מלך. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא ייתן את הבית שלו להיות בן אדם פשוט. להחריב את הבית שלו. אז אם אתה בא להחריב את הבית שלו, בגלל שאתה מלך. אז אספסיאנוס אומר לו, גם על זה אתה חייב מיתה. אמר לו, למה? אמר, אם אני מלך, למה באת עכשיו? לא הייתה לו תשובה. היה איזה צדיק גדול, היה מספר הסיפור הזה, לא בתשעה באב, באלול. שאלו אותו, למה אתה מספר הסיפור הזה באלול? אמר להם, אנחנו באלול, מזכירים אבינו, מלכינו, המלך, המלך הקדוש, מלך המשפט. אז הקדוש הוא שואל, אם אני מלך, איפה הייתם עד עכשיו? אם אני מלך, איפה הייתם עד עכשיו? זה הבעיה רבותיי. אם עכשיו אני אומר, אני לדודי, אז הקדוש הוא יכול להגיד, אתה לדודי רק באלול? איפה היית כל השנה? רבותיי, אלה דברים שאדם, ברוך השם ששתנו החודש הזה. לכן רבותיי, הפרשה של השבוע, כי תצא למלחמה על אויביך. כמו שחזל אומרים, האויב שלך הגדול זה יצרה. האויב שלך הגדול זה יצרה. כי תצא למלחמה על אויביך. צריך לצאת למלחמה. איזה מלחמה? מלחמת האני. הבנתם? זה מלחמה של האני. האם אני? מי? ביטול האני. אנחנו רבותיי מכירים את רבי אלעזר בן דודריה שעבר על כל התורה כולה, לבסוף חזר בתשובה. אבל לפני שחזר בתשובה, התחיל להתפלל, שמיים התפללו עליי, הרים, ים, גבעות התפללו עליי, אף אחד לא עונה לו, לבסוף אמר, אין הדבר תלוי אלא בי, רק אני. אין הדבר תלוי אלא בי, רק אני. אני צריך, רק אני שצריך לעזור בתשובה, רק אני. רבותיי, רואים מתי להשתמש באני ומתי לא להשתמש באני. צריך לדעת מתי להשתמש בו. אני לא יודע איך היה אצלכם בין הזמנים. אני בטוח שחזרתם על הלימוד. כשהייתי שם בארצות הברית במשך חודשיים, הייתי באמת בהלם. כשבשבתות הייתי באיזה מקום של נופש, עיר של נופש. אבל אני לא קורא לי לעיר הזאת עיר של נופש, אלא עיר של תורה. אנשים רבותיי בשבת, הבית המדרש היה מלא. כל בוקר הבית המדרש מלא. עיר של נופש, ששם יושבים ולומדים תורה. פעלתי. בשבת, בבית הכנסת של דיל, היו 800 בני אדם בסעודה השלישית. בצהריים היו כמעט 1,000 בני אדם שבאו לשמוע את השיעור. התפליתי. התפליתי. הבנתי רבותיי, הבנתי למה אלה האנשים שהם סיעת הישמעיה. הבנתי למה יש להם סיעת הישמעיה.
לא שוכחים את הקדוש ברוך הוא. אדם בדרך כלל שהוא איש עסקים, שכיח קצת מהקדוש ברוך הוא. אלה רבותיי, אם זה לצדקה, אם נותנים צדקה. אם זה ללימוד תורה, לימוד תורה. לא הבנתי, לא האמנתי. הייתי בקנדה אותו דבר, הייתי בניו יורק אותו דבר. רבותיי, עד כמה כל אחד ואחד מאיתנו, הוא צריך להבין דבר אחד, שאנחנו היום בימים הכי קשים, זה עקיפת המשיכה. הנשיא של קוריאה אתמול הוא הכריז, מאיים על אמריקה, מאיים על כל העולם, אני אסדר אתכם. הוא יכול לאיים, יש לו פצצות רעיניות, יש לו גם, הוא משוגע, הוא יכול לעשות לידי חורבן. ואם רבותיי, הרוסיה באמריקה מצב לא טוב, רוסיה נלחמת היום נגד כל העולם. רוסיה כבר אין לה הרבה נשק. מה שנשאר לה זה הנשק האיום. הנשק באמת תחריב עצמה ותחריב את העולם איתה. והעולם משתגע. במקום לכבות את האש, הם גם עוד מחממים. עוד נותנים נשק לאוקרניה. המצב היום לא טוב. בארץ, בארץ הקודש. אתם גרים פה, גרים פה, רואים. גם פה המצב הביטחוני לא טוב. מסכנה אישה אתמול בבוקר. הלכה לעשות קניות, רצחו אותה. אבא ובנו, ביום שבת, הרגו אותם. תוך חודש, כמה עשרות אנשים נהרגו. אי אפשר לדעת לאיפה ללכת. אי אפשר לדעת לאן, לאיזה כיוון נלך. המצב הביטחוני לא בסדר. המצב הכלכלי גם לא בסדר. וגם בממשלה יש בעיות. יש הרבה בעיות בין חרדים לחילונים. עכשיו, שנאת חינם. הבית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם. הם כבר מסתכלים עלינו, כאילו בנו מאיזה עולם אחר. אתמול הייתה איזו ישיבה של בין הזמנים, הלכו לאיזה פארק בתל אביב. היו שם איזה 100 בחורים יושבים ולומדים תורה. באה איזו אישה, היא מקללת אותם. השם ישמור איך מקללת את התורה. השם ישמור, השם ישמור. לא הבנתי, יהודיה, לפחות לשתוק, לקלל את התורה, יהודיה שמקללת את התורה, לא מובן, לא מובן. היום מה שהולך היום זה ממש המצב הכי גרוע. אומר אור החיים הקדוש, הגאולה של היום זה רק בזכות משה רבנו. אז הוא שואל שאלה עצומה. אם הגאולה היא בזכות משה רבנו, הגאולה הרביעית, הראשונה והשנייה והשלישית בזכות האבות הקדושים, הרביעית בזכות משה רבנו, אז זה התורה. אז משה רבנו שהוא ראיה מהימנה, איך הוא מחזיק מעמד, זה כבר 2000 שנה, עדיין לא נגאלנו. איפה אתה משה רבנו? איפה אתה? איפה אתה משה? איפה אתה? רבותיי, אנחנו יודעים, רבותיי, שמשה רבנו הוא שגרם לנו לעשות תשובה. הוא שגרם לנו, בזכותו יש לנו יום כיפור. כן או לא? בזכותו. ביום 40, הקדוש ברוך הוא אמר לו, סלחתי כדבריך. זהו, גמרנו. ואמר לו הקדוש ברוך הוא, מהיום והלאה, כל שנה, אני סולח לעם ישראל ביום כיפור. מי עשה את זה? משה רבנו. כי ביום הזה יכפר עליכם, יתר אתכם. תראה רבותיי, כל כך משה רבנו היה מליץ טוב על עם ישראל, תראה לאיפה הגענו. אז שואל אור החיים הקדוש, נו, למה לא גאל אותנו?
אור החיים הקדוש הוא תת תשובה יפה. אומר אור החיים הקדוש שמשה רבינו לא רוצה לגאול עם ישראל אם הם בטלנים. מה אנחנו בטלנים? מה אתם בטלנים? אתם בטלנים. לא רוצה לגאול אתכם כי אתם בטלנים. משה רבינו עליו השלום הוא רוצה אותנו יותר עמילים. יותר עמילים בתורה. ברוך השם היום בזמננו יש דף היומי. ברוך השם בזמננו יש בלי הנערה, תאמינו לי. אף פעם לא ראיתי דור שמלא תורה כמו הדור שלנו. לא ראיתי. לא ראיתי דור. בלי הנערה כמה ספרים יש. אין שבוע שאני לא כותב או המלצות או הסכמות לרבנים על ספרים. אני יודע, היום כל כך ספרים יש. ראיתי בית כנסת אצל רבי אברהם אחי, הייתי אצלו איזה יום, יום שישי, ראיתי שולחן גדול, ישמע איזה 150 עלונים, כל סוגים של עלונים. אמרתי, מי יקרא את זה בשבת? מי? צריך חודש לקרוא את כל אלה העלונים. אז לקחתי, התחלתי, הכל, בכל מכל כל, הכל, הכל, יש גם בדיחות, יש גם תורה, יש גם, הכל, הכל, הכל. היום ברוך השם, ילדים כותבים ספרים. מאז שמרן רב עוזי יוסף יצא לפני כמה עשות שנים לכתוב, כתב לך את השירה, כמה, תאמינו לו, אין שבוע שאני לא כותב הסכמות או המלצות על ספרים. אמנם הייתי תמיד סומך על אלה שכבר כתבו, לחזק אותו, אני כותב, אני קורא קצת ואחר כך אני כותב. כותב לה המלצה או הסכמה, לא יודע מה. היום יש הרבה תורה היום. כבר לא יודעים מאיפה לפתוח את זה, איזה ספר לקחת. אבל כותבים. לא משנה. פעם אחת אמר לי, רבי דוד, כתבת 20 ספרים. ושמעתי שיש לך 40 ספרים. אמרתי לה, אז מה? אמר לה, מי קורא אותם? אמרתי לו, אני. אמרתי לו, אני. אני קורא אותם, כתבתי אותם בשבילי. אם יש אחד שקורא אותם שווה. העיקר הוא לכתוב. אשרי מי שבא לי כמה תלמוד ובידו, העיקר הוא לכתוב. לכתוב. כמה צדיקים היו פעם שלא זכו לכתוב. היום הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הזכות לכתוב. אז משה רבינו עכשיו, זו התשובה שלי. משה רבינו רואה אותנו כותבים. לומדים, יש הרבה כוללים. אז משה רבינו עושה חשבון נפש. חבל שבני ישראל יגאלו מתוך חסד, שיגאלו בזכות התורה. יש להם זכויות. דור שכולו מלא עבודה זרה, דור מלא שטויות, דו מלא טומאה, דו מלא קליפה, דו מלא אריות, דו מלא... ועם כל זאת יושבים ולומדים תורה. קשה לי לגאול אותם עכשיו. תן להם ללמוד עוד קצת. שילמדו עוד. זה כמו רבותיי, אני כל כך מתלהב כשהקדוש ברוך הוא היה יושב עם משה רבינו. אני אוהב לדמיין. אני מדמיין לעצמי, משה רבינו יושב עם הקדוש ברוך הוא, ב-40 ימים הראשונים עוסקים בתורה, והנה היה טעות של 6 שעות, ועם ישראל עושים את העגל. ומסכן הקדוש ברוך הוא לומד תורה עם משה רבינו, ורואה למטה איך הרגו את חור, ורוצים להרוג את אהרון, ועושים עגל. השם, תעשה משהו, תגיד למשה, תפסיק ללמוד תורה איתו. אבל הקדוש ברוך הוא רואה את משה לומד. מה יפריע לו? אבל הם עושים עבודה זרה.
שיעשו. אחר כך יעשו תשובה. אבל לבטל אותו מדברי תורה, אני לא מסוגל. קשקול רצה לבטל משה רבינו מדברי תורה. לא, אפילו על חשבון עבוד הזרה, אפילו על חשבון הכבוד שלו, שהחליפו שור בחמור, החליפו את הקדוש ברוך הוא במעשה ידיהם, בעבוד הזרה. הקדוש ברוך הוא, מה, משה רבינו נהנה. רבותיי, תתארו לכם, כל מה שרב עתיה כתב, מה שרב עזריאל כתב, מה שרב רווח כתב, מה שכולנו כתבנו, כל התורות הללו שכתבנו, כל התורות של הרשב"א, ריטב"א, רב שך, רמב"ם, רבי יוסף קארו, אריזל, הכל זוהר, הכל, הקדוש ברוך הוא לימד למשה רבינו, הכל, הכל, הכל. אם היה מפסיק איתו, אז היה מחסיר קצת מהתורה, אז התורה הייתה פסולה. אז מה הקדוש ברוך הוא ייתן ספר תורה פסול למשה רבינו? מה עדיף שייתן לו ספר תורה שלם מאשר לתת לו ספר תורה פסול? ספר תורה פסול צריך לקבור אותו. אז הקדוש ברוך הוא אמר, טוב אלא, תן להם לעשות. הוא לומד, ועכשיו מרכז, עושה ריכוז של כל התורה של כל עם ישראל, החידושים עד שיבוא מלך מה שיחד כל. משה רבינו למד הכל, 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 הכל. זכרו ספר תורת משה עבדי, לכן רבותיי, אין לנו על מה להתגאות על התורה הקדושה. אין האני, אני חידשתי ואני עשיתי, כי הכל משה רבינו כבר ידע אותו. יש מי שיקדים אותך כבר, כמו שהיום כשהרב הראשי רוצה לדבר, יש אחד מקדים אותו. אחד מקדים לפי שהוא ידבר. אז רבותיי, לפי שאנחנו נחדש חידושים, כבר היה מישהו שיקדים אותנו. כבר היה משה רבינו שהקדים אותנו. הוא והאיש משה עניו, והאיש משה עניו. לא היה אצלו שייך אני, את האני לא היה שייך אלו. אצלו, אבל ברוך השם זכינו, שבפעם השלישית, בזה אני מסיים, כשעלה לשמיים, ברוך השם, זכינו, שעלה בראש חודש אילול. לא עלה בראש חודש אחר, בראש חודש אילול שזה ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. זאת אומרת שזה חודש שאני, שאדם עושה בדיקה, בדיקת פסח, בדיקת חמץ על האני שלו. האם הוא באמת לדודי או לא? הוא היה רק אני לעצמי. כאומרים, אני לדודי או אני לעצמי. אני לדודי או אני לעצמי. זהו. זה הבדיקה רבותיי, זה משה רבינו. רבותיי, בעזרת השם אנחנו נשתדל להרבות כוח התורה במקום הקדוש הזה. בעזרת השם נגדיל גם את הכולל ערב, מה שיש היום, עצה שנכפיל עוד. רבותיי, יהיו דברים שצריכים להתחזק בהם, וזה רבותיי העיניים של דברים שבין אדם לחברו, שזה דברים חשובים מאוד. צריך הרבה להתחזק בתפילות, שזה איך הייתה התפילה שלי במשך כל השנה ואיך אני אשפר אותה. את האני הזאת רבותיי צריכים לתקן אותה יותר ויותר. רבותיי, לא לשכוח דבר אחד, אם אנחנו רוצים להיכתב ולהיחתם לחיים טובים ושלום עם כל מה שראינו השנה, כמובן דבר תורה זה לנשמת האח של הרב השלום שטבע, של רב קנן, ממש צער גדול, ותגידו לו משמי שאני מנחם אותו, שיסלח לי שלא הלכתי לירושלים לנחם אותו.
בגלל שיש לי שבוע עמוס. השם ישמור, זה דבר שהוא מפחיד, מפחיד. ילד שהלך בבוקר, הדעתה לחזור בערב, עוד לא נשוי, בחור, מסכנה אמא שלו, יחיים, מסכנה אמא שלו. רבותיי, יש לנו שלושה, ארבעה בנות, חולות מאוד בשכונה שלנו. שניים אתם מכירים, ושניים אתם עוד לא מכירים, שניים חדשים, חדשים. בחורות צעירות. רבותיי, צריך באמת להתפלל, אסור לי להגיד שמות. ויש, רבותיי, הרבה שהם זקוקים לישועות. אל תשכחו אותם. שבתפילה לא יהיה רק אני בתפילה. שיהיה גם אני לאחרים. אני בשביל אחרים. אני לאחרים ודודי לי. כשאני בשביל אחרים, אז הקדוש ברוך הוא איתי. לא לשכוח, רבותיי, לשתף בתפילות שלכם גם דברים. אני רוצה לבקש מכם בקשה קטנה, מתוך הכרת הטוב לאשתי, האמא שלה, זכרונה לברכה, שבזכותה הקמנו ממלכת תורה וחסד בעולם. מחר בעזרת השם זה יום האזכרה שלה. היום זה הבא, מחר זה היא. ואני רוצה שאם אתם יכולים בעזרת השם, אני לא אשכח, מחר בבוקר בתשעה וחצי נעשה פגישה ליד הציון של הבא, ומשם נעלה לקבר שלה לכמה דקות, שהיא תכיר לכם טובה. בזכותה המקום הקדוש הזה הוא פה, ושתהיה נשמתה בגן עדן. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה ובריאות, פרנסה טובה, אריכות ימים ושנים, נחת מהילדים, זכות הבת תגן בעדכם, שתהיו מאושרים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם שלום בית, כן הרצון, וניגע לקרא בעוליך, כמלאכה וצווה לך, לשמוך בכל דרכך.